יש, אין לי אודם על השינוי. לא, אודם אין, אבל אוכל יש. היי גייז, מה קורה? היום אני רוצה לספר לכם סיפור. ג'אנגו התיישב הרגע שם, לא, הוא כזה חמוד. אתם חייבים לראות, אתם חייבים לראות. רואים אותו, איזה חמוד! זה כאילו אמרתי, יש לי סיפור לספר לכם היום, והוא פשוט התיישב כאילו, כן, מה הסיפור אשלי, אני גם רוצה להקשיב. פעם הייתי עושה מלא סרטונים כאלה של סטורי טיים, של כאילו שעת סיפור עם אשלי, ואני לא יודעת למה, פשוט מלא זמן לא יצא לי לעשות כזה, והרבה זמן אני רוצה ממש לספר לכם את הסיפור הזה, אני חושבת שדיברתי עליו בנגיעות פה ושם, ואף פעם לא פשוט ישבתי וסיפרתי את הסיפור הזה, אז חשבתי שהיום אני אספר לכם את הסיפור על הרגע שהחלטתי שאני לא רוצה להיות עורכת דין, ועל באמת אחת הטראומות אני חושבת שחוויתי בתור ילדה, אחד הסיפורים שהכי למדתי מהם לקח. אוקיי, אז מי שלא יודע, אני לא גדלתי בארץ, אני גדלתי בקנדה, אני עליתי לארץ בגיל 21, כל החיים שלי לפני זה היו בקנדה. קנדה היא מדינה שהיא מאוד מאוד רגועה, אין בה הרבה אלימות, אין בה הרבה פשע, יחסית מדינה טובה, שקטה, רגועה וכל זה. מגיל 15 עד גיל 17 היה לי חבר בתיכון, אני יכולה לקרוא לו בשם? נראה לי יכולה לקרוא לו בשם בסרטון הזה, כי גם הוא לא גר בארץ וכאילו אין סיכוי שאף אחד מפה כאילו יכיר אותו, וגם אני לא באמת מספרת עליו שום דבר כאילו אינטימי או זה, כאילו כולם יודעים את הסיפור, כל מי שמכיר אותנו, אז כן. בקיצור קראו לו דין. הסיפור מתרחש כשאנחנו כבר כזה באמצע הקשר שלנו בערך, אני בערך בת 15.5-16, והיה אוגוסט, היה חופשת קיץ ולא היינו בבית ספר, והיינו אצלי בבית והיה לנו מאוד משעמם, ואנחנו החלטנו, תראו איזה ילדים טובים היינו ואיזה תמימים היו הילדים בני 15-16 פעם. היה לנו משעמם, אז לקחנו כדור סל והחלטנו ללכת לפארק ליד הבית שלי ולזרוק את הכדור לסל. כן, ילדים טובים, תקופה, זה מצחיק כי זה כאילו נשמע עכשיו שאני מספרת את זה, בטח הילדים שצופים בי שהם בני 15-16, על האיסטר מה אתם עושים עם החברים שלכם כשמשעמם לכם. בטח אתם מסתכלים ואומרים איזה סקנה היא, כאילו זה מלפני 4,000 שנה, אז לא, זה מלפני 20 שנה כולה, אומייגאד, טוב 20 שנה זה הרבה זמן, אוקיי, אשלי את סקנה. בקיצור, היינו ילדים טובים, ילדים תמימים, לקחנו את הכדור, הלכנו לפארק. אני חושבת שגם תכננו שאחר כך אנחנו ניפגש עם עוד כמה חברים, כאילו ונלך משם גם ברגל, שהם גרים גם לא רחוק מהפארק הזה. בקיצור, אנחנו, אני ודין, יוצאים לפארק בסביבות 5:30 בערב, שעוד יש שמש בחוץ והכל לגמרי אור יום, יוצאים לפארק עם כדורסל. אנחנו מגיעים לפארק ליד הבית שלי, ואנחנו פשוט איך שהגענו, קלטנו שממש היה כאילו את היית המגרש של הכדורסל, והיה גבעה של דשא, ולמעלה היה שם שולחן פיקניק עם מלא בנים, והם ישנו ואנחנו ערכנו שזה היה גם סיגריות גם סמים, ולא דיברנו איתם, לא התייחסנו אליהם, הם היו כזה שם, ואני והוא ירדנו לאזור של הכדורסל ונעמדנו על המגרש, לא התייחסנו אליהם, לא דיברנו אליהם, לא אמרנו שלום, לא כלום, אנחנו לא כאילו הכרנו אותם, אנחנו זיהינו שהם קצת יותר קטנים מאיתנו, או חשבנו לפחות שהם קצת יותר קטנים מאיתנו בגיל, כאילו לא התייחסנו אליהם אפילו, ירדנו למגרש והתחלנו לשחק עם הכדורסל, וממש זה היה תוך דקות, אפילו לא, אולי תוך דקה, הם ירדו למטה, בלי שום סיבה, בלי שום כלום, ופשוט הקיפו אותו, כל הבנים האלה, הקיפו אותו, ואמרו לו, אני לא זוכרת כאילו בדיוק את המילים, כי עברו הרבה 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 שנים, אבל הם אמרו לו משהו בסגנון של, תביא את הכדור, אוקיי? כאילו אנחנו בגן, כן? אנחנו היינו בני 16, כן? תביא את הכדור, אז הוא אומר מה אתה רוצה, כאילו מה אתה רוצה, אתה לא מקבל את הכדור שלי, והם פשוט, מישהו פשוט תקף אותו, והם התחילו להרביץ לו, ואני עומדת שם, ושני בנים החזיקו אותי, תפסו אותי ככה, אחד פה, החזיקו אותי כדי שאני לא אעשה משהו, לא יודעת מה הם חשבו שאני אעשה, פשוט תפסו אותי, ואני התחלתי ממש להשתולל, וכאילו איכשהו השתחררתי מהם, נתתי להם ביתות וזה, כאילו ממש השתחררתי מהם, ואני זוכרת שלקחתי את הכדור, וניסיתי עם הכדור, כאילו הם היו ממש סביבו ולא ראיתי מה קורה, הבנתי שקורה שם משהו, והם התחילו לריב ולקלל אותו, והוא מקלל אותם, והם כאילו זה היה, אני חשבתי שהם רק רבים מילולית, כאילו רק מקללים וכאלה,
אבל הבנתי שהסיטואציה מתחממת מאוד מהר, זה הכל קרה באמת בעניין של שניות, הבנתי שהסיטואציה קורית נורא נורא מהר, ופשוט לקחתי את הכדורסל שהיה לי ביד, התחלתי לזרוק להם על הראש מאחורה, בשביל לגרום להם כאילו לזוז, והם פשוט לא שמו עליי, כאילו ממש, אני הייתי חסרת אונים, לא יכלתי לעזור לו כלום, והם התחילו ממש להרביץ לו, להרביץ לו, להרביץ לו, מכות, מכות, ואני כאילו עומדת שם באמת חסרת אונים, ילדה, כאילו ילדה, מול, אני חושבת שהם היו משהו כמו 10 בנים, הוא אחד, מה אני אעשה, כאילו, איך אני אעצור, איך אני אעזור לו? בקיצור, תוך כדי שכל זה קורה, אני קולטת שאחד מהם, שהוא ממש גבוה, שהוא לא, הוא כאילו עומד במעגל שם, אבל הוא לא ממש כאילו הרביץ למישהו, הוא לא הרזיק אותי, הוא כאילו לא היה פיזי, הוא לא היה פעיל פיזית במה שמתרחש, הוא עומד שם ואני מסתכלת עליו, והוא דומה קופי לידיד שלי שגדול ממני בשכבה מהבית ספר שלי, דומה לו קופי. עכשיו ידעתי שלידיד שלי יש עוד אחים, אבל לא הכרתי אותם, אז אני אומרת לו, אמרתי אני אנסה, אני אומרת לו, היי, אתה לא האח של, ונתתי את השם של הידיד שלי, והוא מסתכל והוא עושה כזה, אוי שיט, היא מזהה אותי, ואז הם כולם עזבו אותו, באותו, כאילו ממש באותו רגע שהם קלטו שכאילו אני יודעת מי הם, הם פשוט עזבו אותו, והוא מסתכל עליי, והוא אומר לי, אני נראה בסדר, ואני בחיים שלי, אני לא אשכח את הרגע הזה, אם יצא לכם, אם לא יצא לכם לראות בן אדם שהוציאו לו שיניים, שנפלו לו השיניים מהפה, זה אחד הדברים הקשים לראות. כאילו בן אדם נראה, הוא פשוט כל הפרצוף שלו היה באמת נפוח, ירד לו דם מהאף, דם מהפה, והוא שואל אותי, הכל בסדר? ואני רואה שכאילו חסר לו שיניים. והוא היה נראה באותו רגע כל כך מכוער, אבל לא מכוער ממקום של, אוי, לפני שנייה היית יפה, עכשיו אני מכוער, מכוער. כמו מפלצת, כאילו כל הפרצוף שלו באמת היה נפוח, ובחיים לא ראיתי דבר כזה במציאות, כאילו מה שאתם רואים בסרטים עם כל האפקטים וזה, לא, זה כאילו באמת מפחיד, זה היה כאילו מכוער מפחיד, אני ראיתי את זה ופשוט התחלתי לבכות, ואני אומרת לו, your teeth, Dean, your teeth, אני... זה היה אחד הרגעים באמת הכי טראומטיים בחיים שלי, ומאותו רגע אני כאילו איתו, והם פשוט... התפזרו, נעלמו, כאילו לא מצאנו אותם, אני לא יודעת אם הם אפילו, אני פשוט היינו אחד עם השני, שאפילו לא שמתי לב אם הם רצו, אם הם הלכו, אני לא שמתי לב, פתאום אנחנו מרימים את הראש, וכאילו אין פה אף אחד, ואני והוא לבד באמצע מגרש כדורסל, והוא מדמם, מדמם, וחשבתי שהוא הולך לדמם למוות, וזה היה באמת אחד הרגעים המפחידים בחיים שלי, זה היה לפני העידן הטלפונים, והוא היה לו רישיון, ואני עוד לא, והוא נהג ככה, אני זוכרת שפשוט כאילו רצנו אליי הביתה, ההורים שלי אני חושבת לא היו כבר בבית ושתפנו אותו והכל ונכנסנו לאוטו ונסענו אליו הביתה, סליחה לא נסענו אליו הביתה, ההורים שלו היו במסיבה אצל חברים שלהם ובמקרה הם היו אצל הרופא שיניים שלו, כאילו הם היו חברים, אז הלכנו לבית שלו לרופא שיניים וההורים שלו היו שם וזה היה כאילו אומייגאד איזה פחד וכולם צרחות וזה ואני כאילו כולי רועדת טראומה, והגענו לשם ואני זוכרת שהדבר הראשון שהרופא שיניים אמר לנו זה איפה השיניים, ואנחנו כזה מה זאת אומרת איפה השיניים, who knows איפה השיניים, הוא אמר אם יש לנו את השיניים אפשר אולי להחזיר אותם, חזרנו לפארק, חיפשנו שם, כבר התחיל להחשיך, חיפשנו את השיניים, לא מצאנו את השיניים עצמם, מסכן, קיצור הם רצו איתו ישר לקליניקה של הרופא שיניים וטיפלו בו והכל, והתקשרנו למשטרה, והמשטרה הגיעו לבית שלו, ואני כבר כמובן הייתי עם ההורים שלו, אני חושבת שאבא שלו הלך איתו לרופא שיניים, ואני הייתי עם אמא שלו אצלו בבית, והמשטרה הגיעו, ונתתי להם כאילו הצהרה או משהו כזה, כאילו אתה מספר מה היה ומה חווית ואתה מספר לפרטי פרטים, ואני זוכרת שאמרתי להם, אני זיהיתי שאחד מהבנים הוא אח של ככה וככה, ונתתי את השם של הבחור שאני הכרתי. אחרי שדין כבר טיפלו בו בשיניים והכל, הוא חזר הביתה ואני כבר נשארתי אצלו, אני חושבת, נראה לי כל הלילה כבר הייתי אצלו בבית והייתי איתו, ואחרי ממש כמה שעות התקשרו מהמשטרה, והם אמרו לנו שהם קיבלו confession, איך אומרים confession? כאילו שיש להם את השמות של מי עשה את זה, הם יודעים בדיוק אז מי עשה את זה, הם יודעים בדיוק מי נתנו את האגרוף, בדיוק מי הרזיק אותי בידיים, כאילו בדיוק מי עשה מה, יש להם את השמות ואת הכל,
ושבאמת העדות שאני נתתי הובילה ישר לאותו ילד, והילד הלשין על כל החברים שלו ישר, כאילו, תחשבו, הם גם היו ילדים, בסופו של דבר הם היו שנה קטנים ממני, שנתיים קטנים מדין, דינה הגדול ממני בשנה, אז הם היו בני 14, אז ברגע שהמשטרה מגיעה לילד בן 14 הביתה ואומר לו, אתה תלך לכלא אם לא תספר לנו מי עשה את זה, אז הוא פשוט הלשין על כל החברים שלו, והיה לנו בדיוק את השמות, לא שזה קשור לסיפור, כמובן שזה לא קשור, אבל מה שמאוד מאוד מאוד יחזב אותי בנושא, זה שכל הבנים שהרביצו, שעשו, כאילו, שממש לקחו חלק פעיל אלים בסיפור, הם כולם היו ילדים ישראלים, שזה נורא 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 יחזב אותי. אני גרתי בשכונה של יהודים, אז כמובן שהיו הרבה ישראלים והרבה יהודים באזור שלי, אבל דווקא הישראלים, וזה משהו שיחזב אותי, כי כאילו אני תמיד הרגשתי שאני, למרות שעוד לא גרתי בארץ, ההורים שלי היו ישראלים, אני הרגשתי תמיד חיבור לישראלים, אמרתי איך יכול להיות שכאילו ישראלים עושים דבר כזה, איך יכול להיות שישראלים עושים לי דבר כזה כאילו, וזה היה לי ממש קשה, ממש, זה היה חלק מאוד גדול מהמשבר. נורא קל, אני חושבת שזה כאילו אנשים אחרים, אנשים זרים, הם עשו לי, וכשזה כאילו אנחנו עשינו לנו, ככה אני ממש הרגשתי, שזה כאילו העם שלי, האנשים שלי עשו לי ולדין את זה, זה כאב לי בלב מאוד, אבל זה בלי קשר לסיפור, כמובן שזה יכול להיות כל עדה וכל דת וכולם, זה לא משנה, אנשים רעים הם אנשים רעים, אבל אני זוכרת שזה היה משהו שבאמת יחזב אותי שהם היו ישראלים. בקיצור, בגלל שהמשטרה כבר היו להם בדיוק את השמות של מי ומה ומו, בגלל שזה נושא פלילי, זה ממש, כאילו הרביצו לנו, זה נושא פלילי, אנחנו לא היינו צריכים לדבוע אותם, אנחנו לא היינו צריכים להחליט לעשות משהו כן או לא, ברגע שהמשטרה יודעת בוודאות שמשהו כזה קרה, המדינה בעצם מזמנת אותם לבית משפט על נושא פלילי. ואני ודין, אנחנו זומנו כעדים לנושא, למרות שדין היה כביכול איך אומרים, victim, זה מילים שאני לא יודעת בעברית, כאילו שדין היה הנפגע, בעיקרון גם אני נפגעתי, כן, טראומטית וכאלה, אבל הוא באמת היה הנפגע המרכזי בנושא, הוא יכל לתבוע אותם גם אחר כך בבית משפט אזרחי על נזיקים ודברים כאלה, אנחנו בחרנו לא לעשות את זה כי אנחנו פשוט רצינו לעבור את הדבר הזה ולשכוח מזה, זה היה נורא, אבל לא הייתה לנו ברירה אלא לבוא ולהיות עדים בבית משפט, במשפט הפלילי, פשוט כאילו אפילו לא היה לנו עורך דין כי אנחנו כאילו היינו רק עדים, אז המדינה, כאילו הפרקליט של המדינה פשוט דיבר איתנו ואמר לנו תספרו בדיוק מה שהיה שם וזהו. אנחנו הגענו לבית משפט ותחשבו, אני ילדה בת 16 ואני לא רוצה להיות שם, והדבר הכי נורא זה שאני רואה את הילדים האלה יושבים פתאום מולי בבית משפט ופשוט נזכרת בפרצופים המכוערים שלהם וכאילו נזכרת ביום הזה, וזה היה באמת באמת נורא, ואני יושבת ומעידה על מה שהיה, ומה שבעצם קורה בבית משפט זה את לא פשוט יושבת ומספרת את הסיפור, אלא הם שואלים אותך שאלות, ותוך כדי שאת מספרת את הסיפור כל הזמן העורכי דין שלהם עוצרים אותך ומנסים לגרום לכל מה שיוצא לך מהפה להישמע כמו שקר או לא אמיתי או לא אמין, או כאילו לשבור את המילה שלך. ואני יושבת שם ואני מספרת, אוקיי, הגענו לפארק והגענו למגרש, ובצד ימין בגבעה היה שולחן וזינו בערך 10 בנים, ואז העורך דין שלהם אומר לי, עורכת דין אומרת לי, מה היה המרחק בין השולחן איפה שהם ישבו לבין איפה המגרש? ואני כזה לא יודעת, כאילו בערך נגיד מפה עד סוף החדר. אז השופטת אומרת לי, לצורך פרוטוקול שרושמים אנחנו חייבים שתתני מספר נגיד במטרים, ואני כזה, את יודעת, ואני כאילו בשיא הלחץ, ילדה בת 16, מעידה בבית משפט, כאילו במשפט פלילי, ומתה לראות את הילדים האלה מקבלים עונש, ובלחץ, כי אני רואה את הפרצופים שלהם, ויודעת שכאילו כולם רק מחכים שאני אעשה טעות בעדות שלי,
ואני אומרת לו, אני לא יודעת, אני ממש לא טובה בדברים האלה, כאילו לא יודעת מה זה מפה לשם, 15 מטר, ואז הם כולם התחילו לצחוק, ואני בכלל התכוונתי להגיד 15 פיט, ואז עורכת דין שלהם אומרת לי, מפה לסוף החדר זה 15 מטר, זה אולי 3 מטר, אם את לא יודעת את ההפרש מפה לסוף החדר, אז איך אנחנו יכולים להאמין לך על הסיפור שאת עכשיו ממציאה, ואני כזה, מה הקשר, אני לא יודעת להגיד מרחקים, וזה כאילו נורא נורא הלחיץ אותי, כאילו כל דבר שרק פתחתי את הפה, היא נסתה לגרום לי לראות כאילו אני משקרת, עד שפשוט נשברתי והתחלתי לבכות, ואמרתי למה אני אשקר על דבר כזה, אני ילדה בת 15, כאילו למה שאני אשקר, והשיניים שאין לו בפה, שהיינו צריכים לשים לו שיניים לא אמיתיים כאילו בפה, זה... והתחלתי פשוט לבכות ולבכות ולבכות, וכאילו אוי, זה היה כזה לחץ, ואני זוכרת את הרגע הזה שהעורכת דין פשוט יודעת, אני מסתכלת לה בעיניים ואני יודעת שהיא יודעת שהבנים האלה אשמים ושאני כאילו המסכנה בסיפור ואין סיכוי שאני ממציאה פה משהו, אבל התפקיד שלה, העבודה שלה, המקצוע שלה זה לגרום לזה לראות כאילו אני אולי משקרת כדי להוציא את הלקוחות שלה מעונש. והיא יודעת שזה לא נכון, ובאותו רגע, האמת שאני רציתי להיות עורכת דין, כל החיים שלי רציתי להיות עורכת דין, ובאותו רגע אמרתי, אם ככה זה להיות עורך דין, אם עורך דין זה להסתכל לילדה בת 15 בעיניים, ולגרום לה לפקוט, ולגרום לזה לראות כאילו היא משקרת, וכאילו הילדים האלה שהם תקפו את, בפארק, והם עשו את הדברים הלא חוקיים, וכשאני אמרתי, אני זוכרת שאמרתי שאני חושבת שאני הרחתי שהם מעשנים סמים, אז היא התחילה לשאול אותי, איך את יודעת מה הריח של סמים? ואני אומרת לה, אני לא יודעת, אני יודעת, אני חיה בסביבה כזאת שאנחנו יודעים, אז אולי את בעצמך מעשנת סמים, אז אולי בעצמך את ישן סמים, ואת לא באמת יודעת מה היה שם באותו יום, ואני כזה, לא, אני בחיים שלי לא ישנתי סמים, כאילו מה את רוצה ממני, אני כולה אמרתי שאני חושבת שהם ישנו סמים, כאילו כל דבר, ובאותו רגע אמרתי אין, אני לא רוצה לראות יותר בית משפט בחיים, אני לא רוצה להיות עורך דין, אני לא רוצה להתעסק בפלילים, אני לא רוצה שום קשר לדבר הזה, זה פשוט, זה הגיל אותי וזה הביל אותי והבנתי שזה פשוט לא בשבילי העולם הזה. אני כמובן בסיפור הזה לא מכלילה, לא רוצה להגיד חלילה שכל עורכי דין הם זבל של אנשים, ממש לא, עידן הוא עורך דין במקצוע היום, אפרופו, אבל כמובן שיש הרבה סוגים של עורכי דין, ויש הרבה אנשים שבאמת הם חפים מפשע והם צריכים עורכי דין טובים שהם יגנו עליהם, אבל במקרה הספציפי הזה הם לא היו חפים בפשע, מפשע, אנחנו היינו חפים מפשע והתנהגו אלינו העדים כאילו אנחנו אשמים במשהו, וזה היה פשוט באמת נורא. בסופו של דבר הבנים קיבלו, אחד מהם, זה שממש הרביץ לו, הוא קיבל שנתיים כלא על תנאי, זאת אומרת אם הוא עושה עוד עבירה או משהו כזה, אז הוא ייכנס לכלא, ושלושתם קיבלו עבודות שירות, איזה 50 שעות או משהו, כאילו די מגוחך בגלל שהם היו קטינים, אבל אני מאמינה שאנשים שיכולים להיות כל כך אלימים וכל כך תוקפנים סתם מגיל 14, אז הפתרון זה לא לתת להם לעשות עבודות שירות, אני חושבת שהפתרון זה איזשהו שיקום, אולי איזשהו טיפול פסיכולוגי, כי ילד בעיניי בן 14 שמסוגל סתם לתקוף בן ובת, חברים שלא דיברו איתם אפילו בפארק, שלא הכירו אותנו, שבאמת לא היה לנו שום קשר, זה אנשים עם רוע, אנשים מתוסכלים, אנשים אולי שבאים מבתים לא טובים, שמוציאים את הרוע ואת התסכול שלהם פשוט על אנשים אחרים, וזה אנשים שצריך לטפל בהם לפני שהם הופכים להיות אנשים מבוגרים ואלימים באוכלוסייה שלנו, ואני מאוד מאוד כעסתי על העונש, כי הרגשתי שהעונש הוא כזה נו נו נו, ולא באמת בא לשקם את האנשים האלו או לשנות אותם או לשנות משהו בעולם שלנו. טוב, אז הסיפור היום היה מאוד מאוד שונה ממה שבדרך כלל אני מספרת בערוץ שלי, אבל היה לי חשוב לשתף את הסיפור הזה, כי אני בטוחה שכמו שאני חוויתי דברים כאלה בחיים שלי, יש הרבה צופות שלי שחוו דברים, אני מקווה שלא חוו דברים דומים, אבל אני בטוחה שיש כאלה לצערי, ואני רוצה שתדעו שדברים כאלה קורים לכולם, וגם אני לא היו לי את החיים
הכי מושלמים ever. אני יכולה להגיד לכם שאני ודין היינו רבים די הרבה בתור זוג צעיר, היינו רבים כל הזמן, כמו חברים טובים, אבל כל הזמן רבים. ואחרי הדבר הזה אני חושבת שפשוט למדתי לוותר ולהבין שצריך להעריך את האנשים שאנחנו אוהבים, כי אתם לא יודעים, כאילו משום מקום פתאום משהו מאוד רע יכול לקרות. ואני זוכר שבאותו רגע אמרתי וואו, כאילו אני ראיתי את החיים שלו מול הפנים שלי, אני ממש פחדתי על החיים שלו. וכל הדברים האלה באמת לומדים להעריך ולשים דברים בפרופורציה ולהבין כאילו מה באמת חשוב בחיים, שזה כמובן הבריאות והשלמות של כולנו. אז זהו, מקווה שנהנתם מהסרטון, למרות שהסיפור קצת מדכא. אולי, on that note, אני אצלם לכם עכשיו עוד סרטון שהוא קצת יותר חיובי, כי אני חייבת לעשות משהו חיובי היום, ביום שלי. אז אוהבת אתכם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys, bye!